אז לגבי לילה. הצוות בידור כמעט סגור לי. חסר לי רק טלנט אחד, ומהרשת כבר לוחצים עליה להתחיל חזרות למופע. מהרשת? רשת מלונות חבצלת. לא נוסעים אצלכם לחופש בקיבוץ כנען? בטח, מכיר. פשוט לא ידעתי שחשבת לקחת את לילה לזה. אני אגיד לך את האמת. כשהתקשרת בכלל לא הייתי סגור אם להגיע, כי בדרך כלל אני לוקח צעירים שכבר יש להם קהל ברשת, שיש להם ניסיון. אבל הייתי באזור ואמרתי לעצמי, קיבוץ מרוחק, לך תדע מה גדל שם. בכל מקרה, בוא תראה לי איזה סרטון או שניים של הפרח שלנו. זה לא באיכות הכי טובה, אבל... בסדר, אל תדאג. אני מזהה ציפור שיר, גם אם היא מחוסה, נוצות של עורב. יפה. זה משתפר בפזמון. כמה כרטיסים מכרתם להופעה שלה? 30. מה זה, רק המשפחה שלה קנו? רק ביום הראשון מכרנו 30. מאז מכרתי עוד. אוקיי, הבנתי. בוא ניתן לך טיפ קטן. בפעם הבאה, כשאתה מביא מישהו עסוק וחשוב כמוני לקיבוץ ליד כלום ושום דבר, אז כדאי שתתכונן מראש. תתלה כרזות, תכין וידאו של לילה, לפחות זוכרת את המילים של השירים, תארגן קצת את המקום, אתה יודע, תשקיע. הכי חשוב, תעלים את המודעה על הביטול של ערב בינגו בעקבות השפעת של חיותה. חשבנו שיהיה לנו פה את לא אמית, אבל במקום זה צופות מולות שלי, יש לנו קורבן אפלה חדש. סליחה? רואים שהוא מנסה בנו, אי אפשר לכעוס עליו, אבל בואו נודה על האמת. בחורצ'יק, אם אתה לא בן 13 ותכף נושא דרשה, אין שום סיבה הגיונית לחליפה הזו. Yeah.